כמה צריך לקחת את השיעור הזה בשני ידיים? לחשוב, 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 ואני לא רוצה לפגוע. אני לא רוצה לפגוע. אני לא רוצה להרוס. אני לא רוצה להחריב. היית באיזה מקום? יש לך טלפון? היית באיזה מקום? היית באיזה חנות נעליים? שירתו אותך יפה? נתנאל? יש לך אינסטגרם? יש לך פייסבוק? יש לך טיק טוק? יש לך טיק טיק? יש לך טיק? יש לך טיק קטן? איזה שירים, טיק קטן, טיק גדול, טיק שקוף. בסוף הבנתי שגנבו לה את הטיק. אני עבד, נכנסתי לאיזה קיוסק, לקחת משהו לשתות. שומע, טיק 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 קטן, טיק קטן, טיק קטן, טיק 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 קטן, טיק קטן, טיק קטן. אמרתי לו, אחי, אתה מוכר טיק? איזה שירים. פעם זה היה תני לי יד, מחבקת וטובה, אני יודע, לתת. היום זה טיק קטן, טיק קטן, טיק קטן. איזה טיק קטן, היום נהיה טרנד, טיק קטן. מה נכנס בתיק קטן? יש לנו נראה תיק קטן, איזה שיגעון! מהשפעת, אתה רואה בחורה היום 1.90 מטר, ציפורניים 40 סנטים, תיק 10.5 סנטים, כמו כרטיס ביקור, תיק קטן. איזה דור חולה באמא, איזה דור משוגע! תיק קטן, תיק קטן, הלאה, השם יזכה אותך לתיק גדול. איזה דור מאפה, נתנאל, איזה שירים יש, איזה שירים, איזה שירים, איזה מוזיקה, לשמוע ולהיכנס בקיר. איפה הייתי? איך הגעתי לתיק הזה, יאללה? אילן, אתה רוצה תיק קטן מתנה גפרה עליך? אילן, אתה מבסוט, אתה מכיר את השיר הזה, אילן, תיק קטן? באמא שלך, אילן. וואלה, אתה כל היום במעליות, לא שומע תיק קטן, יא תיק תיקון, יאללה. נזכרתי, נתנאל, גפרה עליך, איך הגעת לתיק תיקונת? אמרנו, יש לך טיק טוק, יש לך... נכון, שם היינו. אני... נכנסת, קנית נעליים, קנית תיק קטן! הלאה, תפרגן, תפרגן. תעלה איזה פוסט. קניתי נעל אצל פלוני אלמוני, איזה מחיר, איזה שירות. תפרגן לו. אם יש סיבה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצלמות האלה, את הצלם, את החצובות, את המקלטים, את המדיה, רק שסיבה אחת. שאם פעם רציתי לתת תורה ברוסיה, אני צריך לטוס עד רוסיה. האם אני יכול לדרוש פה בפתח תקווה, ועוד 7 שניות יראו אותי ברוסיה. כשזה יש מדיה. יש לך לעלות פוסטים? אל תעלה פוסטים של אוכל שאתה נותן אנשים רעבים למות מהקינה שעלה את הפוסט של אוכל. אל תעשו את זה. אל תעשו את זה אף פעם. אף פעם אל תעלה איזה פוסט או סטטוס שאתה אוכל באיזה מקום. כי יש אנשים שאין להם את האוכל הזה. אין להם מה לאכול. הם מסכנים. אני מכיר אנשים כאלה, השם ידי. הם מסכנים. אל תעשו את זה. אני מבקש ממכם. אל תעלו בסטטוס או באיזה פוסט או באיזה, לא יודע איך זה נקרא, קיר. לא יודע, אל תעלו את זה. תצלם לעצמך באהבה. אל תגרום אנשים לקנא ולמות מרעב, גם ככה הם רעבים. אל תעשה את זה. תהיו עם עין טובה. תחשבו על אלה שהעין שלהם מסכנה, רעבה. אל תעשו את זה. תחוסו עליהם. תמיד תחשוב. תמיד תחשוב. יש לי עכשיו בחורה, 8 שנים לא נכנסה להיריון. אחותה כבר הריון שלישי. היא שומעת את השיעורים שלי מתחזקת, היא אומרת לי עכשיו, רבנו, אני בחודש השלישי שלי. אני פעם בקלות הייתי אומרת, אני בהיריון, וואו, לא הייתי שמה לב. אחרי השיעורים האחרונים שלך, אני מפחדת להגיד לאחותי שאני בהיריון. אני לא רוצה להרחיב לה. אז תראה מה השיעורים עושים, אלי. הם פותחים את הלב של האדם. איך אמרנו? כולם יודעים איך להכשיר לבבות, נכון? איך מכשירים לבבות? נכון? לוקחים את הלב,
חותכים אותו לחצי, פותחים אותו, מוציאים את כל הלכלוך, נכון? נכון? יוצא כל הדם, יוצא הכל, ואז ישתבח שמו לעד ותוכל, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה גם שאת הלב הרע שלך אני אכשיר? תתחיל לפתוח את הלב. תבוא לשיעורים, יצא לך כל הדם הרע, ואז אתה תהיה לבבות מוכשרים. יהיה אפשר לאכול. טוב, אחרי השיעור הזה אני מבין שאתם לא תרסו, אבל אם אתם יכולים לפרגן, תפרגנו בבקשה. היית במסעדה טובה חיים שלי? תעלה סטטוס עם הבעלים, עם השם, איזה ארוחת בוקר, אל תצלם את האוכל. אל תצלם את האוכל. איזה אוכל טעים יש במקום הזה, שווה ללכת. תפרסם אותו. לא היה לך טעים? אל תרשום איכס. לא היה לך טעים? אל תחזור. מישהו אומר לך מחר אני רוצה ללכת? כפרה, הלך, הלך. אולי מה שלא היה טעים לך, יהיה טעים לו. אולי מה שהיום קצת לא יתאים לך, יהיה טעים לו. למה אם אתה תגיד למישהו, אל תלך, המסעדה תיסגר. הוא ילך לפח. העובדים, לפח. לך תדע, העובדים מחזיקים את ההורים עם מצב של היום. לך תדע, הבעל הבית מחזיק את הילדים, את המשפחה. אתה פוגע לא באחד, שתיים, שלוש. אתה בגלל שלא היה לך טעים? אתה גורם ל-60 אנשים שלא יהיה להם יותר טעים ונעים בפה, לא יהיה להם מה לאכול. תחשבו על זה, אני אומר לכם. אני מבקש ממכם. תחשבו על זה.